שבת נסעתי להורים, הם נסעו לירושלים, אך התגעגעתי לאחים, תכננתי מסיבה או לפחות שיחה קצרה, אך נשארתי עם סנטר וכמה חרוזים. זה לא עוזר, איפה אמא שתתקן לי פה מילה, שאבא יפרגן שיקלחו אותי שעה. אך רוצה להיות שלוש, אני כבר בת 20, אז מה עושים? חזרתי מבית הספר וחיכו לי ההורים ועשו לי שיעורים. אצלי זה לא היה ככה. איפה הם הזמנים שרבצנו כאן בבית וראינו רק סרטים? עכשיו יש רק הרבה בתים. אביגיל נוסעת בלי סיבה, ממילא אין לי בית שתן לי הרגשה של חום ואהבה. מחפשת בינתיים ים שרק יהיה שלי ועוגן לנפשי ובית בתוכי. אך רוצה להיות שלוש, אני כבר בת 20, אז מה עושים? מבית הספר וחיכו לי ההורים ועשו לי שיעורים. האמת שהמלכה איפה הם הזמנים שרבסנו כאן בבית וראינו רק סרטים? עכשיו יש רק הרבה בתים. שרבסנו בבית, היה קשה. עצור שלא נגמר. עכשיו יש רק הרבה בתים, כאילו. המון. זאת בעיה. זה בעיה של השירים או זו בעיה? בעיה של השירים. מלא בתים, כאילו. המון. זה עצור. אפילו בפריז. אבל תמשיך. כן? בטח. ברור. שרבצנו כאן בבית והיה לי לייזר דיסק לפני כולם וכולם כינו בי למרות שגרתי בסביון. עכשיו יש רק הרבה בתים. סמים סמים, כרגע יש רק סמים.